אז שני עניינים אני רוצה להספיק לדבר היום. האחד, מלבד זה שאנחנו, אני בטוח כמה אנשים חוזרים עכשיו מהלוויה של אמא של שיינפלד עליה השלום, בכלל יצא לנו כמה וכמה גדולי ישראל שנפטרו בתקופה האחרונה ולא הספקנו להספידם כראוי, בגלל שלא קיימנו תמידים כסדרם את השיעורים ואת השיחות שלנו. מספיק שאני אזכיר את הרב רבינוביץ' או רבים וטובים, אבל השבוע נפטר הרב סיני אדלר, מורי ורבי. השבוע נפטר עוד רב שזכיתי ללמוד אצלו, הגרזל, הרב זמן נחמיה גולדברג, יהודי מיוחד במינו, מלבד היותו דיין גדול ותלמיד חכם עצום, וחתן של רב שלמה זלמן, יהודי שמסר את נפשו לבוא לתת שיעורים בכל סוגי הישיבות, בכל הסגנונות. אני זוכר שהוא הגיע, אני למדתי אותו כמעט שנה בשעלבין בכולל, אני יודע שהוא הגיע לבית אל, והגיע לקדומים, והגיע לכל מקום שרק רוצים, מה זה? אור עציון. כל מקום שרק רוצים ללמוד תורה, ובאמת, אני רק אגיד משהו שנחרד בזיכרוני, הייתי בחור צעיר בשיעור ד' פעם ראשונה או שנייה שנכנס לשיעור של רב זמן נחמיה, והוא דיבר שם והוא אמר, אתם יודעים, יש אנשים שטופי תאוות, אתם יודעים, כאלה שאוכלים שתי לחמניות ולבנייה לארוחת בוקר. שתי לחמניות ויוגורט, כן? לארוחת בוקר, שטופי תאוות. זה היה רב זמן נחמיה בצניעות, בעדינות, עצום, חבל על דאבדין. אתם יודעים ש... ובאמת אני אגיד זה בקיצור, כי זה לא הנושא העיקרי שרציתי לדבר עליו, אבל זה מאוד מעניין, המילה חלל, לתאר מישהו שהוא מת, המילה חלל מופיע פעמיים בחומש. פעם אחת באריכות, כמה וכמה פעמים בפרשה שלנו, בפרשת עגלה ערופה, ופעם אחת בפרשת האזינו, ומה שאני אגיד על עגלה ערופה עכשיו, אני אומר לכם שזה מתאים מצוין גם בפרשת האזינו. ומה הפשט במילה חלל? למה התורה לא אומרת כמו שהיא אומרת בדרך כלל, התנך בדרך כלל משתמש במילה מת, למה חלל? אז רבנו בחיי אומר חלל מלשון חלול, אני חושב שהתשובה היא מאוד פשוטה, יש מחילתא, רב דוד צבי הופמן בפירוש שלו מעריך מאוד על המחילתא הזאת, המחילתא דנה, רבי ישמעאל אומר ככה, אני אקרא לכם קטע קטן מהמחילתא, רבי ישמעאל אומר, מניין אתה אומר שהיא נמצא ההורג ולא הרגו, מעלה אני עליהם כאילו לא נערפה העגלה. זאת אומרת, היה חלל, לא יודעים מי הרג אותו, מצאו מי הרג אותו באורך השם. אבל מה, בסוף לא הרגו את מי שהרג אותו. מאיזו סיבה שלא תהיה לא הרגו אותו. אומר רבי ישמעאל במחילתא, זה כאילו לא ערפו את העגלה. ביטלו מצוות עגלה ערופה. אז רבי צבי הופמן מעריך להסביר שיוצא מהמחילתא, והוא מביא כמה וכמה ראיות, שעגלה ערופה באה כתחליף להריגת הרוצח. היינו צריכים להרוג את הרוצח, כן? כי לארץ לא יחופה כי אם בדם שופכו. אין רוצח, לא מוצאים מי הרוצח. אז צריך לערוף עגלה ערופה. זה או-או, אי אפשר בכלל בלי. ואני חושב שהפשט, יש הרבה הרבה הסברים לדין הזה של עגלה ערופה. יש את הרמב״ם כידוע שאומר שזה כדי למצוא את הרוצח, יש את הגמרא במסכת סוטה, ידינו לא שפכו את הדם הזה, לא נהגנו בו הכנסת אורחים, כן נהגנו בו הכנסת, אבל יש, אני חושב, פירוש פשוט, שיש משהו שקורה לכל ישראל שמישהו נפטר, לא רק למשפחה של אותו יהודי, למשפחה של אותו יהודי ודאי, אדם יושב באבלו, הלל עכשיו חוזר מבית הקברות, על פטירת אמו אין ספק שנפער חור גדול אצל כל יהודי שמת לו אחד מהקרובים שלו. אבל אנחנו מאמינים שנפער חור גדול וחלל גדול גם אצל כלל ישראל. כל יהודי יש לו חלק מסוים להוסיף לכלל ישראל שאין יהודי אחר שיכול להוסיף אותו. הרב קוק היה תמיד אומר שכל מי שהורג נפש אחת כאילו איבד עולם מלא, כי את אותה נפש אי אפשר למלא את מה שהיה מיוחד בנפש הזאת. וכל יהודי שמת משפיע על הציבור כולו. משפיע על הציבור כולו, משאיר חלל, חלול, כמו שאומר רבינו בחיי, על הציבור כולו, חסר משהו שאי אפשר יהיה להשלים אותו. שאין אחד אחר שיכול היה להשלים אותו לאורך ההיסטוריה, חוץ מאותו יהודי שמת. ולכן כל ישראל הורגים את הרוצח. זה נכון שיד העדים תהיה בו בראשונה לאמיתו, שימו לב, יד העדים, לא יד המשפוחת. האם הוא אומר, מי צריך להרוג את הרוצח? זה נקמה בשביל המשפחה, מה פתאום? זה לא קשור למשפחה.
זה תביעה של כלל ישראל. כלל ישראל הפסיד משהו שמישהו נפטר. וכשאין רוצח, איפה יבוא לידי ביטוי ההפסד של כלל ישראל? לכן, הזקנים שמייצגים את כלל ישראל, צריכים להקריב את העגלה הרופה, כדי להגיד, החיסרון והצער הוא לא רק של המשפחה, הוא של כלל ישראל. זה לכן לגבי כל יהודי שנפטר, על אחת כמה וכמה כולם מבינים שזה נכון לגבי גדולי ישראל שנפטרים, זה נכון לגבי כל נשמה שהולכת לעולמה, נוצר חלל בכלל ישראל. והמילה חלל מוזכרת נדמה לי בעיקר בפרשה שלנו בדיוק מהסיבה הזאת. כי כשיש מת שמת ואין רוצח ואין משפט ואין התעסקות בעיתונות, זה עדיין לא רק עניין של המשפחה, זה עניין של כלל ישראל. כי כלל ישראל הפסיד משהו. ולכן אנחנו מצווים בלוויית המת, ולכן כל עם ישראל קשורים למצוות לוויית המת, בגלל שההפסד הוא תמיד של כלל ישראל. אז אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שבשבוע הזה שהלך לבית עולמו, הרב זלמן נחמיה, וכל כך הרבה גדולי ישראל שהלכו לבית עולמם בתקופה האחרונה, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שבהיוולה מוות לנצח, ומחה השם דימה מעל כל פנים, עד כאן החלק הראשון שעליו רציתי לדבר. יש עניין מאוד מפורסם, ואני יודע ואני מתנצל למי ששמע את שיעורי התנ"ך שלי בעבר באנגלית, אמרתי את זה לפני כמעט שנתיים ודאי, ואני רוצה להגיד נקודה בקיצור נמרץ, כי זה יום שישי והזמן שלנו תמיד קצוב, אבל יש שאלה שכולם מדברים עליה בפרשה שלנו. בפרשה שלנו כתוב, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך וירשתה, וישבת בה ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך וכו'. התורה אומרת, אם אתה רוצה מלך ככל הגויים, שום תשים. ונכון שבגמרא נחלקו, האם הדבר הזה הוא מצווה או רשות? האם זה מצווה לשים מלך? זה לא תלוי ברצון? או כמו וכך משמע מהמילים שום תשים? או שזה רק דבר שתלוי ברשות, כמו שמשמע מהמילים ואמרת אשימה? אתה רוצה, אז התורה מרשה. אבל איך שלא יהיה, הדעה בגמרא במסכת סנהדרין, בין אם נגיד שזה מצווה למנות מלך, בין אם נגיד שזה רשות למנות מלך, הדבר הקשה, הידוע והמפורסם, שנשברו עליו קולמוסים רבים, זה למה שמואל הנביא. כשעם ישראל בא לבקש ממנו מלך, הוא התרעם קשות. הוא כל כך כעס עליהם, עד כדי כך שהוא השווה שאת מה שמבקשים לעבודה זרה, עד שהם השווה את מה שמבקשים לכל חטאי המדבר שאנחנו יודעים עליהם, עד כדי כך שכשהוא פונה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא אותך מה עשו, כי אם אותי, סימן שמגן הקדוש ברוך הוא כועס, ומבין שיש איזה מעיסה בקדוש ברוך הוא, מה יכול להיות כל כך נורא? ונאמרו אין סוף תשובות, חלקם תשובות נפלאות, אבל שלא מסתדרות בכלל עם הפשט. אני אזכיר אולי בזריזות, ממש בזריזות, שתי תשובות ידועות מאוד, שנדמה לי שקשה להעלום אותם עם הפשט. התשובה שאומרת שהם ביקשו ככל הגויים למשל, ואנחנו לא, המלך של עם ישראל הוא לא מלך ככל הגויים, התשובה הזאת היא מאוד פרום, היא מאוד יפה, אפשר להגיד הרבה שיחות מוסר, אין שום קשר למציאות בפשט, בגלל שבתורה כתוב, ואמרת, שימה עליי מלך ככל הגויים. זאת אומרת שהתורה מכירה בזה שמותר לך לבקש מלך שיהיה ככל הגויים. אז אם מותר לבקש מלך ככל הגויים, אי אפשר להגיד ששמואל הנביא יתרגז שהם רוצים מלך ככל הגויים אשר סביבותיהם, אם התורה אומרת שזה אפשרי. רשות, מצווה, אבל זה אפשרי. הרמב״ם אומר שביקשו בצורה לא יפה, ביקשו בתרעומת. גם זה, ואני לא יאריך ואין לנו זמן להאריך בעניין הזה, הצורה שביקשו היא לא הייתה ראויה, אומר הרמב״ם, אבל מי שיסתכל בפסוקים, בתחילת פרק ח' בספר שמואל א', באים כל הזקנים, אומרים לשמואל, הנה אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך, מה הם אומרים לו? הם אומרים לו, תשמע שמואל, אתה מנהיג נערץ, נערץ, נעדר, נפלא. הבנים לא הולכים בדרך, אז אין לנו פתרון אלא לבקש שתשים לנו מלך, כי אם הבנים היו הולכים בדרך, הכל היה מציאת. לא ברור למה הרמב״ם קורא לזה תרעומת, איך זה משתלב עם פשט הפסוקים, אבל נדמה לי שיש תשובה אחת, בפשט פשוט של הפסוקים, שיש לי הסבר אחד למה כולם מפחדים להגיד אותה.
כי היא נשמעת לא הגיונית. אבל אני אעשה עכשיו משהו, לא משתף את המסך, כי לא הספקת להכין דף בשביל זה. תקשיבו ותגידו לי, אם זה לא פשט פשוט. בתורה כתוב, ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. נכון? אשימה עליי מלך ככל הגויים. עכשיו אני אקרא לכם מה ביקשו עם ישראל משמואל הנביא. כתוב ככה, ויאמרו אליו, הנה זקנת, שימה לנו מלך, אני קורא מאמצע הפסוק, לשופטינו ככל הגויים, וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו, תנה לנו מלך לשופטינו. נדמה לי שמי שקורא את הפסוק לא יכול להתעלם. יש מילה אחת שכתובה בבקשה בספר שמואל, ולא כתובה אצלנו בפרשה. לשופטינו ככל הגויים. נכון? וגם התורה, הנביא אומר, וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו, תנה לנו מלך לשופטינו. מה שמטריד את שמואל זה לא ככל הגויים, זה לא התרעומת במחילת כבודו של הרמב״ם, זה המילה לשופטינו, שהם מבקשים מלך לשופטינו. זה פשט. ותקראו את הפסוקים, אם יש לכם טענה נגד מה שאמרתי עכשיו בפשט, אני מוכן לשמוע, אני לא מאמין. זה פשט. למה אף אחד לא רוצה, אני אגיד לכם למה אף אחד לא רוצה להגיד את זה. כי התפקיד הראשוני של מלך זה להיות שופט, כן? דוד המלך אומר, אלוקים משפטיך למלך תן וצדקתך לבין מלך. דוד המלך שהוא מגדיר מה התפקיד של מלך זה לשפוט. אז מה רוצים מעם ישראל? שמקשו שהמלך ישפוט, מה עוד המלך אמור לעשות? זה הלוואי והוא לא יצטרך להילחם, אז נשאר לו להיות שופט. שלמה המלך, כן? שופט, כולם יודעים. ולכן נדמה לי שכולם קשה הפשט, אבל יש לי, וזה מקום שאפשר היה להאריך, אבל אני רוצה להגיד זה בקיצור, בגלל חשבות העניין. נדמה לי שיש תשובה פשוטה מאוד. אתם יודעים שספר שופטים מלא בשופטים, שמעט מאוד מהם אנחנו מבינים איך הם שפטו גם כן. ובלי להישמע כמו מודרני מדי, או תנך בגובה העיניים, או מעל העיניים, אבל שמשון השופט הוא לא בדיוק הדמות הקלאסית של שופט, תח השופט, יש הרבה שופטים בספר שופטים שאנחנו קצת לא מסתדרים עם המילה שופטים במובן הפשוט. אבל יש בשופטים הראשונים בספר שופטים מדרש מדהים, שהמדרש הזה נדמה לי נותן הבנה חדשה. מה פירוש המילה שופטים בספר שופטים? ולזכור שאת ספר שופטים כתב מי? אותו מחבר של ספר שמואל, זה same copywriter, אוקיי? רק לזכור. המדרש אומר ככה. אומר המדרש, על הפסוק, ויזעק, ויזעקו בני ישראל אל השם, והיה כם השם הושיע לבני ישראל והושיעם, את עתניאל בן כנז אחי כלב הקטון ממנו, ותהיה עליו רוח השם וישפוט את ישראל, ויצא למלחמה, על המילים וישפוט את ישראל ויצא למלחמה, יש מדרש מדהים. אומר המדרש בשמות רבה, אמר לפניו ריבונו של עולם, כך הבטחת, אמר רבי שמעון בן, רב שמואל בן נחמן, הדבר הזה שפט עתניאל בן כנז לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לפניו ריבונו של עולם, כך הבטחת את משה, בין עושים רצונך, בין שלא עושים רצונך, אתה גואלם. שנאמר, ותהי עליו רוח השם, וישפוט את ישראל, ויצא למלחמה. לכך כתיב, כי ידעתי את מחובה, ואף על פי אני גואלם. מה זה וישפוט את ישראל, אומר המדרש, עשה משפט בין עם ישראל, לריבונו של עולם. אנחנו תמיד חושבים המילה משפט זה בין אדם לחברו. בספר שופטים המילה משפט הוא קודם כל לשדך, לתווך כביכול, בין עם ישראל לריבונו של עולם. מה תוכן המשפט זה לא להיום, שווה שיהיו בפני עצמו. אבל החידוש הגדול זה שהמשפט הוא כביכול בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. החוליה בין עם ישראל ולקדוש ברוך הוא זה המשפט שעליו מדובר. יש לזה כמה וכמה ראיות ולא כל המקום להאריך, אבל אם כך הם הדברים, נדמה לי שנבין למה שמואל כל כך כועס על בקשת המלך.
אם לשופטינו זה להיות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יש דבר אחד שאי אפשר ללמוד ממלך ככל הגויים. מלך ככל הגויים זה מלך שלוקח על עצמו את האחריות, והעם עבדיו על מנת שהוא יקיים את האחריות הזאת. המלך יוצא למלחמה, אנחנו מטילים עליו את האחריות ליצור את האסטרטגיה של המלחמה, לגייס את החיילים, אנחנו משלמים מיסים, לפעמים יש גיוס חובה, אבל הכל בידיים של המלך. המלך מריץ את הכלכלה, הוא מחליט, הוא הבעלים, הוא המחליט, ואנחנו עושים מה שהוא אומר, עושה את דברו, משלמים מיסים ומפילים את האחריות עליו. זה התפקיד של מלך ככל הגויים. יש תחום אחד שבהם המלך יכול להיות ככל היותר, ככל היותר מאמן אם תרצו, כמו מאמן כדורסל, אבל הוא לא יכול להיות מלך ככל הגויים. הוא לא יכול לקחת את התפקיד מהעם עצמו. וזה המשפט בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא. משה רבנו שמרים את הידיים כלפי הקדוש ברוך הוא, לא ידיו של משה עושות מלחמה. אלא עם ישראל שמשעבדים ליבם לאביהם שבשמיים. הכל זה הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא. כל השופטים וכל המנהיגים וכל הרבנים וכל הכהן, כולם עושים רק דבר אחד. מעודדים אותך לכוון ממך לאביך שבשמיים. ולכן זה לא יכול להיות מלך שלוקח את התפקיד להיות השופט בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אנחנו מתחילים חודש אלול, החודש שמביא אותנו בסופו לקראת יום הדין, ראש השנה, הימים הנוראים, הימים שכולם עבודת השם וכולם משפט בין אדם לבין המקום, הקדוש ברוך הוא בא ועולה על כיסא משפט וגם ברחמיו את עמו ואת העולם כולו, נדמה לי שתמיד ובמיוחד השנה צריך לזכור שכל המסגרות וכל הרבנים וכל הדרשות וכל הדברים כולם שהיהדות מציעה לנו להתכונן לראש השנה, כולם מכוונים לדבר אחד. לא לקחת את האחריות מכל יחיד ויחיד. כי לקחת את האחריות מכל יחיד ויחיד, זה מה ששמואל הנביא אומר, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא, אותי הם עשו, הם לא רוצים אותי. האדם צריך לרצות בעצמו את הקרבה של הקדוש ברוך הוא. האחריות היא על כתפי כל אחד ואחד. כל המסגרות וכל הדרשות, הכל כדי לכוון, כדי לעודד, כדי לפתוח את הלבבות, כדי שכל אחד בליבו יתקרב לקדוש ברוך הוא, יתחבר לקדוש ברוך הוא. זה מה שמלך לא יכול לקחת. מלך יכול לקחת את כל התפקידים. אם אדם לא רוצה להתעסק בכלכלה וסומך על המלך ומוכן לשלם מיסים, welcome. תלוי אולי מי המלך. אם אדם לא רוצה להתעסק בסלילת כבישים ומשלם לעירייה מיסים ומצפה שראש העיר תעשה, וולקם, זה מצוין. יש דבר אחד שהאדם עצמו לא יכול למצוא תחליפים. הוא יכול למצוא מכוונים ומעודדים ומסייעים ומרגשים, אבל התפקיד שלך, לשפוט בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא. ואני אומר את הדברים במיוחד בשנה הזאת, שכמו שדיברנו בשבוע שעבר, המסגרות קצת מתערערות. והתחומים הרגילים של ראש השנה ויום הכיפורים קצת משתנים, והמבנים הרגילים קצת משתנים, אבל עבודת השם שלנו לא משתנה. כי בסופו של דבר, כל הדברים החיצוניים כולם, מטרתם להביא את האדם לרחמן הליב הבא, לפתוח את ליבו לפני בורא העולם, והלב של כל אדם ואדם ברשותו, ובידו לפותחו, ולהתחנן לפני הקדוש ברוך הוא לקראת יום הדין, שישנה מעלינו ויסיר מעלינו את הגזרה הרעה הזאת שמביאה אותנו לפגוש את אחד השני בזום ולחדש עלינו בשנה הבאה בעזרת השם שנה טובה ומתוקה. אני חייב התנצלות. אני אמרתי ביום שישי שעבר שאנחנו נארגן סדרת שיעורים, אני עדיין אומר שנארגן, אבל אני רוצה לקבוע את הזמנים מראש, היות וזה תלוי גם בעבודה השנייה שלי שמתחילה בעזרת השם בשבוע, הלוח זמנים שלהם קצת מתאחר, לכן יש איזשהו איחור, בתחילת שבוע בעזרת השם נפרסם לוח זמנים במספר שיעורים בימים נוראים, על מנת להתכונן כראוי ביחד בזום, בימים נוראים, סליחה על העיכוב הקל, אבל זה ממש יפורסם בימים הקרובים. שיהיה לכולנו שבת שלום. יש כוח, אז כמו שתבוא הודעה על סדרת השיעורים, השבוע אנחנו נשלח לכולם את המכתב לדמי חבר לשנה הקרובה,
גם זה יבוא, אז סדרת השיעורים הרבה יותר חשובה. אבל אם אין קמח אין תורה, אז בסדר, מותר להגיד את שניהם ביחד. בנוסף, אנחנו כמובן שולחים את תנחומנו להילל על פטירת אמו, ובאמת, במעבר אחד, מזל טוב, באמת, היו כמה לידות השבוע, נכד למשפחת הימלשטיין, נכדה למשפחת אהרונסון, נכדה למשפחת גרוס, כן ירבו בשמחות, עם ישראל זקוק לכל השמחות האלה, באמת, והברכה שניפגש בשמחות, באמת מקבל משנה תוקף, קודם כל שניפגש, וגם בשמחות זה גם יעזור. אז אנחנו מנסים להתארגן לקראת הימים הנוראים, כפי שאתם יודעים, המטרה היא נעה, משרד הבריאות לא בדיוק, כל יום דברים משתנים, ואנחנו מנסים לעבוד ביחד עם, בשיתוף פעולה עם בתי כנסת אחרים, הרב כבר ישב ודן עם הרבנים האחרים, כדי להתוות איזשהו דרך למניינים שיקרו, שיתרחשו, אז העדכונים, צפו להרבה עדכונים במשך השבועיים הקרובים והשלושה השבועות הקרובים. יהיה רצון ש... אני לא יודע, תקרה שנה וקללותיה. אני חושב עדיין, אפשר להתחיל להגיד את זה, הרב. נדמה לי שמזמן היה אפשר להגיד. אבל בעזרת השם אנחנו נתחיל שנה טובה. אז שבת שלום כולם, בעזרת השם ניפגש. שבת שלום. במשך השבוע לכל מיני מקומות, וגם שבוע הבא ניפגש... שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, תודה.